שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-20 במרץ 2016. יום האסטרולוגיה הבינלאומי שמח לכולנו, היום שבו אנחנו חוגגים את עצם היותה של האסטרולוגיה בעולם, ואת עצם העיסוק שלנו בכוכבים, שתתחיל לנו שנה נהדרת, אמן. זה גם יום השוויון האביבי, יום שבו פחות או יותר היום והלילה שווים באורכם, ואנחנו מתחילים בעצם לנוע אל עבר הימים הארוכים יותר, אל עבר האביב והקיץ. השמש היום נכנסת למזל תלה, המזל שמסמל את פרוץ האביב, וכפי שאמרנו אתמול, זה הזמן שהטבע חוזר ומלבלב, ובעצם מכין את עצמו לקראת הפירות שיינתנו בסוף הקיץ, וגם אנחנו בזמן הזה צריכים להטמיע בתוכנו את הכוונות, ולכוון אותם היטב, את הכוונות שיובילו אותנו דרך האביב הזה, ודרך הקיץ לתת את הפירות המתוקים ביותר בסוף התקופה הזאת, וזה זמן חשוב מהבחינות האלה, קצת מדיטציה, קצת התכווננות, קצת שהייה עם עצמכם, לבדכם, בבית, בטבע, בחוץ, ליד הים, תנו לעצמכם כמה רגעים כאלה היום. אם אנחנו מדברים על היום מבחינת הכוכבים ספציפית, היום אנחנו נמצאים ביום שהוא כולו ירח שחור באריה, לא יום טוב להתחיל דברים חדשים, פרויקטים חדשים, לא יום לדייט ראשון מהבחינה הזאת. זה דווקא יום שבו עם ה-150 למרקורי, למרות שהירח שחור, פחות או יותר בשעה 12 בצהריים, זה יום שבו אנחנו יכולים לעשות החלטות שנה חדשה, על דווקא על דברים, על רעיונות, על מילים, על דפוסים, שאנחנו מתכוונים להשאיר מאחור, כדי להקל את הגדילה ואת ההתפתחות שלנו קדימה. וההחלטות האלה הן חשובות לא פחות מההחלטות על מה שאנחנו רוצים לבנות, כי הרבה פעמים מה שלא מתיר לנו להתקדם, מה שלא מתיר לנו לבנות ולהתקדם אל עבר החלומות שלנו, הוא דווקא הדפוסים והרעיונות שאנחנו מחזיקים קרוב ללב שלנו. הירח ייכנס לבתולה פחות או יותר בשעה 7:30 בערב, יביא אנרגיות הרבה יותר דקדקניות, הרבה יותר מדויקות והרבה יותר ביקורתיות ליומיים הקרובים. אנחנו גם נמצאים בזמן שבו ונוס, כוכב מערכות היחסים שלנו, האהבה והסיפוק, מתקרב לפגישה עם כוכב נפטון. בזמן הזה אנחנו יכולים להיות אוטופיים מהרגיל בקשר למערכות היחסים שלנו, אנחנו יכולים להיות נאיבים, אנחנו יכולים להיות רומנטיים. זה יכול להביא רומנטיקה גדולה בתוך מערכות יחסים, אבל זה יכול גם ללכת לכיוון הפחות חיובי, זמן שבו המציאות תופחת על פנינו ובעצם מאירה אותנו מהדמיונות ומהאילוזיה שאנחנו שגינו בה. אז זה הזמן להסתכל בעיניים מציאותיות על הקשרים שאנחנו נמצאים בהם, לא לדחות את מה שצריך לעשות וצריך לתקן, ואז ליהנות מהרומנטיקה ומהכיף שלה ביחד. אבל לא להיות נאיבים או אינפנטיליים מהמילה אינפנט, מהמילה ילדותיים בתוך מערכות היחסים שלנו כרגע. חשוב גם לשים גבולות. לשים גבולות ולשים גדרות, כי בזמן הזה הגבולות והגדרות שלנו קצת פרוצים, ויכולים להיכנס אנשים לתוך האנרגיה שלנו, לתוך הטווח שלנו, שלא באמת מגיע להם להיות שם. אנשים שיכולים להיות טיפה יותר תלותיים, או עם בעיות של אלכוהול או סמים, או כל מיני דברים כאלה. אנחנו צריכים לברור יותר טוב בזמן הזה. אז תודה שהקשבתם, שהתחיל לנו שבוע מצוין, אנחנו נתראה מחר, להתראות.